אצבע על מה בדיוק יוצר את התחושה של לרצות להישאר ולברוח באותה שנייה. על הגב, תגיד לי כמה זה עולה עכשיו, כמה זמן עד שכבר לא יכאב, כמה עוד נשאר ממך בכלל, כמה מלחמות יש בעולם, כמה אתה בורח וכמה נלחם, כמה אהבה יש בכולם, רק עכשיו נזכרנו שזה בחינם, אנחנו הולכים לנצח. חבר, מתי נשבר לך הלב? מכאן כבר לא אחזור אותו דבר אתה אומר, אבל הזיכרון קצר, הגלגל תמיד חוזר. אני חוקר כוכב אחר, באיזה צד אתה בוחר? כאן הכל בהיר יותר, אז תתעורר, אנחנו הולכים לנצח. אנחנו הולכים לנצח.